קוראים לי נועה. אנחנו גרים פה, ממש מאחורי הסטודיו, במושב כנף, המהמם, ארמונות בחול. 3 דברים עיקריים: קוד יצירה שאפשר לעשות בבית, מנייר, סדנאות, גם כן הכל סביב יצירה בנייר, עמדות יצירה, מתחמים, לאירועים. כשהייתי ילדה, היה לנו קייטנות בכנרת. אני זוכרת שהייתי יורדת, מין נכנסת לבועה כזאת של אושר ובונה עם כולם. מה שאני רציתי שיקרה לאנשים שנמצאים במרחב הזה, זה התחושה הזאת של כאילו להיכנס לתוך העולם הזה של הדמיון והיצירה. אני נורא מתחברת לאנשים שאני עושה איתם את הסדנה. כן, אני כאילו זוכרת אנשים שזוכרת את השמות של מי היה איתי באיזה סדנה. אני אומרת, וואי, אם אני אפגש איתם פעם, איזה כיף יהיה. ונורא עושה לי טוב לתת באמת את השעה האמיתית, שהם עשו משהו מהמם. נורא חשוב לי. יהיה בזה משהו משמעותי. פעם מישהי אמרה לי, נועה, זה ממש רסיס נשמה. כל דבר שמישהו עושה, יש בו רסיס נשמה שלו, וחזק, לא? ככה אני מרגישה. אז מוזמנים, אני מחכה לכם.